לדבר על ניהול מתקדם של הדיור ציבורי מהאוגדן של 2024 של מד"א, אז קודם כל מתחילים לחשוב האם יש התוויה לניהול מתקדם של הדיור ציבורי, זאת אומרת, האם הבן אדם צריך את זה בכלל, האם אנחנו צריכים להתערב פולשנית לבן אדם הזה. בעיקרון, כדי להתערב פולשנית, הבן אדם צריך להראות גם שיש לו איזו בעיה של חסימה של דיור ציבורי, וגם להראות את הצורך בזה, כלומר להראות את המצוקה הנשימתית וירידה בסטורציה, משהו שיעיד על זה שהוא באמת צריך את זה, שלא נכניס סתם. אז יודעים פה כל מיני התוויות כמו חסימה, אי ספיקה נשימתית, ואיכלו אי ספיקה נשימתית, תסתכלו למשל על הסטורציה שלו, גם האם יש סיכוי הצלחה נמוכים, גבוהים, למשל אם בן אדם מבנה אנטומי בעייתי, לא יודע, למשל צוואר קצר, סימנים, לא יודע, יש לו אוסה ברקע, מלמפתי שהוא רע, האם זמן הפינויים שהוא הקצר, הם יודעים פה את הערכים האלה, אם ספיקה נשימתית, תסתכלו על אחרי סטורציה נגיד מעל 90, צפוי קושי, עיכוב, חסימה, איום, כלומר צריך להיות בעיקרון חסימה, או איום על נתיב אוויר, וגם איזה סימנים של אי ספיקה נשימתית והידרדרות שיצריכו התערבות. אז אנחנו נכנסים לזה. נערכים לפעולה ולא שוכחים לעשות פרו-אוקסיגנציה. איך עושים פרו-אוקסיגנציה? יכול להיות פסיבי, יכול להיות אקטיבי, אם המטופל מתנגד, אפשר לשקול לתת קודם סדציה, ואז סדציה קלה, ואז לעשות פרו-אוקסיגנציה. בואו נראה את זה. אז אם פרו-אוקסיגנציה, היא יכולה להיות פסיבית, אם הבן אדם נגיד תחיפני, פשוט תשימו עליו איזה מסכה עם חמצן, הוא אין שום. אם הוא נגיד ברדיפני, אז צריך לעשות משהו יותר אקטיבי, ואז צריך נגיד לתת לו עם אמבו נגיד, השערה בחמצן. לפעמים יש מה שנקרא delay sequence intubation, למשל, מטופל אגיטטיבי, הוא לא ישתף פעולה עם הפרו-אוקסיגנציה, הסטורציה שלו נמוכה, אנחנו לא רוצים להתחיל אינטובציה עם סטורציה נמוכה, רוצים לעשות לו פרו-אוקסיגנציה, אז אפשר לתת לו איזה מינון נמוך יחסית של קטמין, ולהנשים אותו שהוא קצת בסדציה, באמצעות מסכת ההשערה או משקפי חמצן, ולחץ גבוה 2-3 דקות, בעצם אנחנו מכינים אותו, משפרים לו את הסטורציה כדי שיתמודד עם הזמן, של הפרו-אוקסיגנציה כדי שנכין אותו טוב לאינטובציה. אנחנו יכולים לראות גם פה שאם מתנגד, תנסה לעשות משהו, אוקיי? אז אנחנו רוצים להאריך ולבצע פרו-אוקסיגנציה טובה, כדי שיהיה לנו זמן אם מתעכב בהכנסת אוקס. ואז לבצע סדציה באמצעות השילוב. עכשיו, בנוגע לשילוב, אתם רואים יותר מדי קטמין דומיקום פנטניל, אז להלן החבר'ה שלנו, יותר מדי דומיקום קטמין פנטניל, סביב 1 עד 2 מיקרוגרם לקילו, ואתם יכולים לראות פה את ההמלצה שברגע שאתה עושה שילוב בין הרדמות שלך לבין פנטניל, תשקול להוריד את המינון של 50-70%. בכל מקרה, אטומידייט 0.3, להזריק לאט שם הוא יעשה לכם אופסוקלונוס או איזה טריזמוס, אנחנו לא רוצים. דורמיקום 0.1 עד 10 מיליגרם, לשים לב שדורמיקום יכול להשפיע קצת על לחץ דם, אז מתחת ל-100 מילימטר כספית, לא לתת. קטמין אמור לשמור על לחץ דם, אמור להיות טוב לנפגעי טראומה, ולכן מתאים לנפגעי טראומה ומטופל עם ברונכוספזם. אלה המינונים דרך, שימו לב, דרך השריר אפשר גם לתת אותו, ודרך הבריד. ואטרופין, במידה והבן אדם מרייר, יש לו איזה סימנים קולינריים כאלה שהוא מרייר, אז אפשר לתת אטרופין במינון הזה. בוז'י, מומלץ, כדאי, אבל אפשר לצריך שהקוטר של הטובוס יהיה לפחות 6 מילימטר. אם יש לנו מבנה אנטומי קשה, כישלון להחליף טובוס, מכניסים בוז'י, זה מקל על האינטובציה. וידאו רנגוסקופ, מקל על האינטובציה. לכן, בפרט אם יש כישלונות, עדיף לפני, אבל בפרט אם יש כישלונות, האוגדן של מד"א ממליץ. איך מוודאים שהאינטובציה אחרי שהכנסנו במקום, מסתכלים על עלייה סימטרית, מאזינים, בודקים קפנו, משנה צבע, או אם אתם משתמשים באיזה מכשיר עם קפנומטר, אז 35-45 מילימטר כספית, או בוא נגיד ככה, עלייה ב-CO2, 35-45, זה האידיאל. הסטורציה משתפרת ומקווים. שימור הסדציה, אתם רואים מה אפשר לעשות שימור הסדציה, רק קורקורונים זה לא שימור הסדציה, קורקורונים זה אם הבן אדם מתנגד, אז זה משתק שרירים, תיזהרו עם משתק שרירים, כי אם משהו יקרה להנשמה, הבן אדם לא ינשום עצמוני, מסוכן. דור מיקום יכול לשמר, 2.5 מיליגרם, קטמין יכול לשמר, 0.5 מיליגרם לקילו, וקורקורונים לשיתוק שרירים, בגלל שנגיד הבן אדם מתנגד ויש זמן פינוי ארוך, שימו לב לנטר טוב טוב את המטופל אם נתתם לו רוקורוניום, זה משתק לו את השרירים. אוקיי. אז אם בן אדם מתנגד, אז עדיף לנסות לשפר את הסדציה, לשמר קטמין, דומיקום, תרופות אנלגזיה, ורק אם זה לא עובד והבן אדם מתנגד, אז לשקול מתן רוקורוניום משתק שרירים עבורי, שימו לב לנטר אותו טוב טוב, שמא הטובוס יוצא והוא לא נשום לבד.
פיפ, מתי נשקול פיפ בהנשמה? פוזיטיב אקספירטור, אנד אקספירטור פשר, בעצם המטרה של פיפ זה, שימו לב, לא PIP, אלא PEEP. המטרה שלו לשמור על האלוויולי תחות בסוף האקספיריום, אחרי שבן אדם נושף, או נכון שהמכונה נגיד מורידה לו את האוויר, אז לשמור קצת על לחץ בנדיות, כדי שהם לא יעברו קולאפס, שהם יישארו קצת תחות ויותר קל להנשים את המטופל. בעיקר בדברים כמו ARDS יותר חשוב. מתחילים ביחסית רמת לחץ, זה לחץ. קל 3-4 סנטימטר מים, אם הוא בסדר אפשר לעלות עד 10 סנטימטר מים, אבל שימו לב שזה לחץ. ואם הלחץ גבוה מדי זה יכול להפריע לתפקוד הקרדיו-וסקולרי. לכן הוא יכול להחמיר, להוריד, פחות להשתפר במצב המודינמי, להחמיר מצב המודינמי, לעלות לחצים, להוריד פרלוגים. בכל אופן, אם אתם רואים את המצב הזה, זה אומר שכנראה הלחץ גבוה מדי, וכדאי להוריד את הפיפ, להיזהר עם הפיפ, לא לעלות אותו יותר מדי, שמה הנדיות הוא יותר מדי פתוחות, ויהיה לחץ גבוה מדי. מתי לא עושים פיפ? אם הבן אדם מאחיה, שמה נפגע לבפוקת הלב. אוקיי? אז אלה ההערות של מדע. דרך אגב, זה ה-sniffing position, זה מה שנקרא ear to sternal notch, זה השקפת המטופל, הליך וביצוע של פרוקספינציה והכל. זה העמדה המצוינת. טוב, אז בואו נראה. אז השלמנו החוט, עשינו פרוקספינציה, נתנו את הסדציה, כן? תומידייט, פנטניל, מידאזולה, קטמין, בשילוב ביניהם, כן? לא, מן הסתם לא כולם. בצע אינטובציה, אחרי מנתב אוויר סופרגלוטי, סופרגלוטי זה בעצם LMA, בצע אינטובציה, מן הסתם טובוס. האם פעולה הצליחה? אם כן, מעולה, תוודא שהמיקום במקום, תוודא סטורציה, תוודא קפנומטריה, תוודא עליית פתח הזה שווה, כניסת אוויר, וקבע והמשיכה שמה. שכל מתן טיפול תופעתי, כי אם אנחנו רוצים לשמר סדציה, אפשר לתת אופיאטים לכאב, ושמה אתה צריך משתק שרירים או קורוניום, רק שימו לב, אפשר לנסות כל מיני שיפור הרדמה, אם זה, יש אינדיקציה לזה, או קורוניום תיזהרו. אם הפעולה לא הצליחה, אם כשלו ניסיונות האינטובציה, עד 3 ניסיונות אינטובציה, שימו לב, אפשר לנסות נגיד מנתב סופרגלוטי גם עד 3 ניסיונות החדרה, ותמיד באינטובציה עדיף להשתמש באמצעי עזר. הם רואים פה מצבים שקיים קיים קושי, אבל... ואם הסופרגלוטין הצליח יופי, אם הוא לא הצליח, ובן אדם לא משתפר, אם אתם שמים לו אמבו או נשמה עצמונית, כלומר הוא צריך את זה, האם בית חזה מתרומם בזמן הנשמה, כלומר אם לא הצלחתם LMA, לא הצלחתם טובוס. אם זה לא קורה, אז קריקות ההירואידוטומי, כלומר קוניטום, זה השלב הבא. אם הצלחתם גם בלי טובוס ובלי זה, והדברים האלה לא הצליחו, אתם יכולים לראות פה, לנטר, יופי. טוב, אז זה היה בכמה מילים, ממש בכמה מילים, על הדגשים של ניהול מתקדם של נתיב אוויר של מד"א, פרוקסיגנציה, סדציה, פרוקסיגנציה לפעמים סדציה לפני, קצת סדציה לפני הפרוקסיגנציה, אם מטופל לא משתפר, פרוקסיגנציה פסיבית, אקטיבית, אינטובציה, מנדה אוויר סופרגלוטי, אם הצליח נהדר, לשמור על סדציה, לשמור על כאב, אם מתנגד, לנסות לראות אם ההרדמה מספיק טובה, אם עדיין מתנגד, קורוניום לשקול, אם אין ברירה, ולנטר כי הוא לא ינשום לבד, אם לא הצליח סופרגלוטי, אם לא הצליח, ואנחנו חייבים את זה כי הוא לא משתפר עם אמבו, הוא לא משתפר עם חבצן, רק אז, לשקול קורניו, ואז לפנות לבית חולים, ראינו את הדגשים ואת המינימים, ובכלל, מתי אנחנו נכנסים, יהיו מנתיב אוויר ואי-ספיקה נשימתית, שאנחנו רואים שזה פשוט לא ישתפר כנראה עם טיפול שמרני, ואין ברירה, צריך להכניס. אז זה היה על ניהול מתקדם של נתיב אוויר מעבודה של פעד 2004, אם יש תיקונים מאוד סכות, תודה רבה לכם, זה הכל.